השבוע, בחסות התותחים הרועמים באוקראינה, העבירה הכנסת באישון לילה חוק שנוי מאוד במחלוקת. חוק הפנסיות הצבאיות הוא נקרא, והוא נחקק תחת לחץ אדיר של שר הביטחון בני גנץ. הסיבה לבעלה היא פסיקת בגץ שקבעה שתוספות הכסף ששולמו לפנסיונרים של צה"ל, הידועות בשם תוספות הרמטכ"ל, אינן חוקיות. על כן, נדרשה הכנסת לחוקק חוק שיכשיר בדיעבד את התשלומים. החוק עבר על חודו של קול, קולו של סגן שר הכלכלה, אביר קארה. אביר קארה? איפה הוא? אביר קארה בעד. אני קובע שהצעת החוק עברה לקריאה ראשונה. לאיזה ועדה אתם רוצים? עד הרגע האחרון ממש, אביר קארה חכך בדעתו האם להצביע בעד או נגד. אפשר להבין לליבו. מצד אחד, הופעל עליו מכבש לחצים עצום מטעם ראש הממשלה בנט, שר החוץ לפיד, שר הביטחון גנץ, ועוד גורמים עלומים. מן הצד השני, לקארה הייתה בעיה. ושמה סגן שר הכלכלה, אביר קארה. מזל טוב דפנה, הבן שלך כבר עכשיו חייב 96,000 שקלים לפנסיה התקציבית. כן, חמוד, גם אני הייתי בוכה אם היו מספרים לי את זה בלידה. 908 מיליארד שקלים זה החוב של כל אזרח ישראלי לפנסיות התקציביות. כל מי שצופה בי עכשיו חייב 96,000 שקלים לפנסיה תקציבית. בפרפרזה על האמרה המפורסמת, אף פוליטיקאי אף פעם לא הצטער על סרטון טוויטר שהוא לא עשה. אבל את הנעשה אין להשיב, הארכיון זוכר הכל, ומה לעשות, נושא הפנסיות התקציביות הוא אחד מנושאי הדגל אותם חרט קארה על דגלו. בבואו להיבחר לכנסת כנציג העצמאים הקוראים תחת נטל המס. אז מה עושים? מוחקים. צייצן טוויטר חד, אריאל פלסקין, שם לב שמיד אחרי הצבעתו של קארה בכנסת, עשרות ציוצים שלו בנושא הפנסיות התקציביות נעלמו, משל לא היו מעולם. רק שהסטודנט, שמיהר למחוק את הציוצים, פספס כמה כאלה שהמילה פנסיה לא הופיעה בהם במפורש. כמו למשל הציוץ הזה, שבו כתב קארה, צה"ל חשוב לכולנו, אבל לא ייתכן שנכשיר בזבוז מיליארדים מכספי הציבור לטובת קבוצה קטנה בעלת כושר השתכרות גבוה, כשהגדלת הרמטכ"ל תגיע לכנסת, אצביע נגד. כך כתב קארה. טוב, קארה בסוף למד מהטובים ביותר. כפי שאנחנו זוכרים, גם ראש המפלגה שלו, ראש הממשלה בנט, מיהר למחוק עשרות סרטונים מהפייסבוק שלו, אחרי שזכה לממשלה עם רע"מ ואבתיסאם. אנשי מפלגת ימינה חושבים כנראה שכמו שאפשר למחוק ציוצים, אפשר למחוק למצביעים את הזיכרון. הם בונים על הזיכרון הקצר של כולנו, אבל לצערם, אנחנו נמשיך להזכיר להם שפעם, ממש ממש מזמן, הייתה להם אידיאולוגיה.